שלום לכולכם, מתחילים בהסלמה בדרום, שמאיימת לדחוק את רגליה של המחאה החברתית מסדר היום. לאחר הפגנה שקטה במוצאי שבת, לאות הזדהות עם יישובי הדרום, שנמצאים תחת מתקפת רקטות וטילים, בתחילת השבוע ראשי המחאה הכריזו כי עולים שלב, וביצעו השתלטות על מבנה נטוש במרכז תל אביב. בהמשך הודיעו גם על הפגנות גדולות שהתרחשו ברחבי הארץ כבר במוצאי שבת הקרוב, תחת הכותרת לא רק ביטחון אישי, אלא גם ביטחון כלכלי וחברתי. ראשי המחאה בסדרות רוטשילד ממשיכים לשדר עסקים כרגיל, למרות הנושאים הביטחוניים הבוערים, וכך זה נשמע השבוע. יש עכשיו צורך להתרכז במצב הביטחוני, אבל הצורך הזה קיים כבר 63 שנה, ויש גם צורך עכשיו להתרכז בביטחון האישי והחברתי והכלכלי. הדברים האלה צריכים לעשות במקביל. ואילו פרופסור טרכטנברג מפרסם השבוע קליפ נוסף בערוץ היוטיוב של הוועדה, הוא מסביר שוב מהם הנושאים הדחופים לטיפול לפי השקפת עולמו. הסיבה שאני לא אתן לפרוץ את מסגרת התקציב היא הרבה מעבר לזה. היא מכיוון שמה שדרוש כיום זה שינוי אמיתי בסדרי עדיפויות של מדינת ישראל. הציבור רוצה יותר חינוך. הציבור רוצה מענים לדיור, הציבור רוצה טיפול בגיל הרך. בהמשך השבוע תתכנס מליאת הכנסת לדיון מיוחד בנושא מחאת הדיור, אולם גם נושא ההסלמה בדרום יעלה בדיון זה. וממחאות הישר לאחד העם בתל אביב, שבוע המסחר נפתח בתפניות מסעירות, מירידות דרמטיות לעליות שערים במהלך יום ראשון השבוע. אולם כעת הבורסה בתל אביב נמצאת במצב של עליות שערים, על רקע התגברות העליות באירופה והחוזים החיוביים בוול סטריט. והאטת הצמיחה במשק הישראלי שמשפיעה אף היא על מצב הבורסה לאחרונה, מטרידה גם את בנק ישראל שמפרסם השבוע כי התחזית לאינפלציה ירדה מתחת לגבול התחתון ועומדת על 2.5% בלבד. הירידה בנתון זה, רק נזכיר, עשויה גם להוריד בעקבותיה את הריבית במשק. ונסיים בבשורות טובות. הרכבת הקלה בירושלים סוף סוף יצא לדרך השבוע והשלימה עבודה של 15 שנים בתכנונה. יותר מ-40 אלף תושבים נסעו בה ביומה הראשון לאורך כל הקו מפסגת זאב ועד הר הרצל. עם הדברים האלה אנחנו סיימנו, שיהיה שבוע טוב ורגוע לכולכם.